היי, שלום לכם, ברוכים הבאים לסרטון נוסף. היום אני מכין תפוחי אדמה מוקרמים בתנור, תפוחי אדמה נהדרים, עטופים ברקמה של שמנת, פשוט תענוג אמיתי. אז בואו מיד נצא לדרך. דבר ראשון שאני עושה, אני מדליק תנור ל-180 מעלות וממשיך. גילפתי לי כאן שישה תפוחי אדמה, אתם יכולים לראות אותם, אני פורס אותם כעת לפרוסות דקות. כך אני אעשה עם כולם. אני מזכיר לכם, מדליקים תנור ל-180 מעלות. זה העובי, בסדר? נניח את זה בצד בינתיים. אחר שסיימתי לחתוך את תפוחי האדמה, אני לוקח תבנית פיירקס ואני מורח את התחתית שלה בחמאה. חמאה בטמפרטורת החדר. ועליה אני מסדר את תפוחי האדמה. אפשר לסדר אותם כמו מניפה, אבל אני פיזרתי אותם, אז זה לא כזה קריטי. אני אפזר באופן ספונטני שבא לי. מפזר שתי שיני שום בין תפוחי אדמה, אני ארבב אותם ביניהם, אפשר אפילו קצת יותר. אני שמתי שום קטוש, כן? פשוט מערבב את זה. שום תפוחי אדמה. ועליהם אני מפזר בינה מבורדת. מה שיש לכם בבית, לא משווה את זה. בערך 3-4 כפות, משהו כזה. עכשיו מעל אני מפזר מלח. פלפל שחור, כבר נראה יפה. קערה נפרדת, אני מערבב חצי מכל של שמנת מתוקה, שתי כוסות חלב. כאמור, שתי כוסות חלב. ואני יוצק את החלב והשמנת ביחד על תפוחי אדמה. תדאגו שכל תפוחי האדמה יהיו טבולים בחלב ולפחות יקבלו נגיעה ממנו. עד שלא יתייבשו. ומעל אני מפזר עוד גבינה צהובה מגוררת.
רועדת, רועדת, לא משנה. שוב אתם רואים את הכמויות, בערך עוד 4 כפות, משהו כזה. אני מכסה עם נייר כסף. והתבנית נכנסת לתנור, כאמור תנור שחיממתי מראש ל-180 מעלות, למשהו כמו שעה ורבע. רק שעה ורבע, פותח את התנור, מוריד את המכסה ומשאיר את תפוחי האדמה בתנור למשהו כמו עוד רבע שעה בערך, על מנת שהם גם יזיבו, ואנחנו נתראה אחר כך. יכולים לראות אותם מקרוב. לאחר כרבע שעה נוספת תפוחי אדמה קיבלו הזווה יפה, אתם יכולים לראות את זה, וריח ניחוח. אני אתן עוד איזה 5 דקות כי אני רוצה עוד קצת צבע, אבל לא חייבים. אז תפוחי אדמה מקורמלים, מנה לתפארת, ואתם מוזמנים להכין ולהתענג עליה. ותודה רבה לכם על הצפייה, ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי.